אז כמו שאמרנו, בחרנו את מטרופולין אשכול 117, ואנחנו בוחנים את ההתנהלות של מטרופולין באשכול 117. הצבע החום שרואים כאן, שיבוץ כפול, ורואים את הנסיעה עם השיבוץ הכפול, מרמז, הוא אומר בעצם שהחברה שיפצה אוטובוס מסוים לנסיעה הזאת, אחר כך החליפה את האוטובוס, וכרגע בתוכנית יש שתי אוטובוסים שמתוכננים לנסיעה. כל הסמנים שמסומנים בכחול, אלו הם נסיעות שבמערכת זמן אמת אין לגביהם שום מידע. אפשר לראות כמה, השעה 1:25, ואנחנו מסתכלים פה על נסיעות של 1:30. המידע שחסר הוא מכיוון שהנסיעות האלה נבדקות לתחנה הראשונה והשנייה, ובהנחה שהאוטובוס יצא לפני הזמן, או שהוא לא שובץ בכלל, או שהוא לא ידוע מה קורה איתו, זה מופיע בכחול. במעקב הנסיעות אנחנו יכולים לראות את אותם אוטובוסים, למשל הנסיעה הזאת, אין מספר אוטובוס, ואנחנו תכף נראה איפה האוטובוסים האלה נמצאים. כאן אפשר לראות אוטובוסים, האוטובוס הזה נמצא בתחנה השלישית, גם זה בתחנה השלישית, זה נסיעה של 1:30, אנחנו עכשיו נמצאים ב-1:26. האוטובוס הזה נמצא בתחנה החמישית, זה המספר אוטובוס, אני לא יודע אם הוא נמצא שם או לא נמצא שם, אבל זה מה שמדווח במערכת זמן אמת. האוטובוס הזה נמצא בתחנה שביעית, אז זו הסיבה שאנחנו לא מצליחים לראות בהתראות את האוטובוסים כאן, ורואים אותם רק בצבע כחול. בואו נבחן אחד מהם. הטריפ איי-די מסתיים ב-307. איפה יש לנו טריפ איי-די שמסתיים ב-307? הנה הטריפ איי-די שמסתיים ב-307. אנחנו פשוט לא יודעים מה קורה עם האוטובוס הזה בתחנה ראשונה ושנייה, ומכיוון שכך אנחנו יודעים להגיד שהאוטובוס הזה מדווח שהמיקום שלו היא בתחנה שביעית, אומנם 2,700 מטר מהתחנה הראשונה שלו, אבל זה מה שהאוטובוס מדווח. הנתונים האלה מגיעים ממערכות זמן אמת במשרד התחבורה, ואין לי שליטה עליהם. אין שום דרך לבוא ולהגיד זה טוב או לא טוב. זה בעצם המעשה של האוטובוסים האלה. נחזור לכאן, אז אנחנו רואים שיש לנו לא מעט אוטובוסים שממוקמים טוב בתחנה, אחד טיפה רחוק זה בסדר, ולא מעט כחולים. לגבי האוטובוס הזה, שהטריפ איי-די שלו מסתיים ב-969, האוטובוס הזה נמצא איפשהו רחוק, אולי אפילו בתחנה האחרונה. זה ה-969, בואו ננסה לבחון איפה הוא נמצא. יש הרבה נסיעות, יהיה לנו קשה להגיע אליו. הוא נמצא איפשהו בתחנה 13-14. זה ה-969. כמו שרואים, הוא נמצא רחוק מהדיווח על התחנה שלו. אני לא יודע אם זה שאריות מדיווח קודם או לא, אבל לראיה, תחנה ראשונה ושנייה, שהם בעצם המהות של ביצוע נסיעה תקין, הם לא נמצאים כאן. נמשיך להסתכל על הנתונים, אני אקטין טיפה את המסך, ככה שנוכל לראות את ההתנהלות של הנסיעות. תוך פחות מדקה, הנסיעות צריכות לצאת לדרך. ויש לנו כבר נסיעה אחת שיצאה תקינה לדרך, היא הנסיעה הזאת. 1:30:48, הדיווח היה ב-1:30:18, זה בסדר גמור. אנחנו עוקבים אחרי כל הנסיעות האלה, ונקטין את זה כדי שנוכל לראות יותר נסיעות. הבעיה עם כל הנסיעות הכחולות, שבהמשך הם ידווחו כלא תקינות על ידי משרד התחבורה, והמפעיל יצטרך לשלוח הצדקות לסיבות האלה. הנסיעה הזאת הסתדרה, כמו שאתם רואים, היא הפכה להיות מכחולה לנסיעה תקינה, כשהמרחק של האוטובוס מהתחנה הוא 258 מטר מהתחנה הראשונה או השנייה.
שזה בעצם מתחיל להתכנס לנסיעה תקינה. אנחנו יכולים לראות עוד נסיעות תקינות, וכאן אפשר לראות נסיעה שיצאה כבר לדרך, אבל השיבוץ נעשה אחרי זמן היציאה של האוטובוס. כלומר, אני לא יודע אם זה האוטובוס הנכון או לא הנכון. השיבוץ נעשה מאוחר, כשלהזכיר לכם, השיבוץ צריך להתבצע 20 דקות לפני הזמן. מה אומרות הנסיעות הפעילות כאן? הנסיעה שאנחנו מחפשים זה 194. נכון, 194. אפשר לראות שהוא לא היה בכלל בתחנה הראשונה, או הוא לא שידר את המיקום שלו בתחנה הראשונה. ב-1, 31 ו-38 שניות הוא כבר דיווח תחנה שנייה ויצא לדרך משם הלאה. אפשר לראות את ההתנהלויות של האוטובוסים לאורך התחנות. חלקם מתקרבים טיפה, אבל זה עדיין לא מעיד על יציאה מתחנה ראשונה. האוטובוס הזה דיווח שהוא יצא מהתחנה הראשונה, כשהוא היה בעצם במרחק של 450 מטר מהתחנה הראשונה או השנייה. בגלל זה הוא מסומן בצבע ורוד ומדווח כיציאה לא מתחנה ראשונה. הנתונים שרואים על המסך בעצם נותנים את ההסבר לעומת גלים. למה חברה נמצאת במצב שבו היא מדורגת אחרונה בטבלה של דירוג חברות תחבורה ציבורית. במקרה לקחתי אשכול, אני לא שולט בנתונים, הכל זה נתוני זמן אמת שמופיעים באתר של משרד התחבורה. נתון נוסף שאני רוצה להציג זה אוטובוס ללא רישוי. זה אומר שנכון להיום, כי הוצאתי את הנתונים היום, האוטובוס הזה נוסע ללא רישוי במשרד התחבורה. האם זה תקין? האם החברה העבירה נתונים? אני לא יודע להגיד, אבל לראיה, נכון להיום, האוטובוס הזה, זה מספר האוטובוס, נוסע ללא רישוי מסודר במשרד התחבורה. ובמערכת הזאת יש התראה, במידה ונדרש לרישוי חודש קדימה, הקובייה של התאריך נצבעת בצבע שמתאים נדרש לרישוי, ואז המפעיל לא יכול להגיד גם שלא ידע שהאוטובוס שלו לא ברישוי. המערכת מעדכנת את הנתונים. כמו שאפשר לראות, אז רוב הנסיעות שיצאו לדרך והיו תקינות נעלמו מהמסך הזה. רואים פה נסיעה מספר 1, 0 נעלמה, 2, 3 נעלמו, 5 נעלמו, 8, 9 ו-10 נעלמו. אלה נסיעות שהיו בהגדרה תקינות והם נעלמו מהמערכת. שאר הנסיעות שעדיין לא נעלמו והם בצבע כחול, יש פה את שעת ההיעלמות שלהם. כשאנחנו נמצאים עדיין 6 דקות לפני הזמן, זה אומר שעדיין ייתכן שינוי בתוך ההרכב הזה. טריפ ID 969, אנחנו רוצים לבחון איפה ה-969. 969, אנחנו רואים שהוא התחיל מתחנה שלישית. תחנה שנייה ותחנה ראשונה בכלל לא מזוהות בנסיעה הזאת. זה לא נסיעה שלא מזוהה עקב שיבושי GPS, זה נסיעה שפשוט התחילה מהתחנה השלישית, ולמפעיל אין אפילו שמץ של מידע מה קורה עם הנסיעה הזאת. אז אני חושב שהבנו איך עובדת המערכת בחברה שהיא לא בצמרת חברות התחבורה הציבורית. אפשר להשוות את זה לנתונים שהורדתי עבור גלים ולקבל את ההסבר בדיוק למה החברה ממוקמת אחרונה.